ברוכים הבאים לבדרך לאקזיט, התוכנית בה אנחנו מאפשרים מפגש ישיר בין סטארט-אפיסטים לדמויות מפתח בעולם העסקי, כפי שהוא מתנהל במציאות ובמסגרת זמן קצובה של 5 דקות. והפעם נעסוק בתחום הרשתות החברתיות. הסטארט-אפ הישראלי הירמיאוט שם דגש על אופן התקשורת ברשתות החברתיות שפרצו לעולמנו לפני כעשור, הודות למכרנו הוותיק מרק צוקרברג. אנחנו לא באמת יודעים מי עומד מאחורי הפוסט שאנחנו קוראים, האם מדובר בדונלד טראמפ או ליידי גגה, אולי בכלל מדובר בסטודנט מוכשר או אולי זה בכלל רובוט. הקול האותנטי, כך הם סבורים, הוא פשוט הקול שלנו, אותו קשה מאוד לזייף. בואו נראה כיצד הם מציגים את עצמם. אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של הרשתות החברתיות שהתחילה בשנת 2003 עם פייסבוק וטוויטר ומייספייס, שהם היו בעצם פלטפורמות לטקסט, וכמה שנים לאחר מכן נוספה הפלטפורמה של פוטוס עם אינסטגרם ופינטרסט, ולפני כמה שנים נהיה טרנדי מאוד רשתות חברתיות לוידאו עם פריסקופ וסנאפצ'אט שמאחדים תמונות ווידאו. אנחנו מאמינים שעכשיו זה הזמן לרשת חברתית קולית. הירמיאוט היא בעצם פלטפורמה ממש כמו אינסטגרם, כמו טוויטר, רשת חברתית שאפשר לעקוב אחרי חברים, להקשיב לחברים, אבל רק בעולם של וויס. אתה יכול בהירמיאוט לפתוח את הרקורד, להקליט פוסט עד 42 שניות ולשתף את כל העולם במה שיש לך לספר להם. בוויס שלכם זה הרבה יותר עוצמתי. סגרנו לא מזמן עסקה עם פורד העולמית, שבעצם אנחנו יכולים להיות מותאמים לתוך מערכת המולטימדיה החכמה שלהם. תוכלו להיכנס לרכב של פורד ולהפעיל את הירמיאוט או דרך הטאצ'סקרין, או דרך ההגה, או דרך ה-voice recognition. מה שזה אומר, שאתם יכולים בעצם לנהוג ולספר לעולם ולהגיד לכולם מה שיש לכם להגיד. בנוסף, אתם יכולים לנהוג ולהקשיב לכל הפוסטים של החברים שלכם. לפני כחודשיים הירמיאוט הונפקה בהצלחה בבורסה האוסטרלית עם גיוס של $6.5 מיליון, ועכשיו המטרה העיקרית היא להשיק את המוצר בארצות הברית ולהיות הקטגורי לידר של עולם ה-voice-based social network. החזון שלנו הוא בעצם להשאיר את התקשורת הבין-אישית בעולם של voice. לא עוד כתיבת טקסטים בין אנשים, או צילום תמונות, או וידאו מאולץ, אלא בעצם לתקשר בדרך הכי טבעית והכי אמיתית, דרך ה-voice. אז נראה שיש לנו כאן סטארט-אפ שמנסה להשיב את האותנטיות והזהות האישית למרחב המלאכותי והמנוכר הזה, שרבים מאיתנו כל כך התמכרנו לו ב10 השנים האחרונות. האם הם יצליחו? מיד ייכנסו לכאן לאולפן היזם של חברת הירמיאוט ויזהר שי, יזם הייטק ומשקיע הון סיכון, שותף מנהל בקרן קיינן פרטנרס ישראל. יזהר הוא היזם והמקים של אצטדיון הסטארט-אפ, קהילת היזמים הגדולה בישראל עם כ-40,000 חברים. השניים ינהלו כאן שיחה של 3 דקות, שבסופן יאמר לנו שי על בסיס הסרטון ובעקבות השיחה מה התרשמותו מהמיזם. בואו נצטרף אליהם. מורן, אני מאוד אוהב את מה שאתם עושים, ראיתי את ההסברים שלך. תגיד, איך אתם מודדים את ההתקדמות של החברה? מה הפרמטרים העיקריים שאתה מודד? אז ברשתות חברתיות, engagement, שימושיות, זה באמת המדד העיקרי. אנחנו מודדים במספר וריאציות, במספר פרמטרים, בעצם כניסה של משתמשים, כניסה חוזרת בין יום, שבוע, חודש, ושימושיות באלמנטים של הירמיאוט, בין אם זה הקלטת פוסט, שמיעת פוסט, בזמן נהיגה וכו'. אז רשתות חברתיות ואימוץ השירות שלכם על ידי הרבה אנשים בקהל הרחב, אנחנו כמשקיעים תמיד תוהים האם יש כאן משמעויות עסקיות, האם יש עסקים שעשיתם שאתה יכול לדבר עליהם? אז כן, אנחנו קודם כל חברת B2C כמו שאתה יודע, ויש לנו איזו עסקה שסגרנו עכשיו וחתמנו לא מזמן עם חברת פורד העולמית. הירמיאוט בעצם הולכת להיות בין הרשתות החברתיות הראשונות שמוטמעות בתוך רכבי פורד בעולם, worldwide. זה אומר שאני אקנה רכב של פורד ואני אוכל להשתמש בהירמיאוט כחלק מהשירותים שהרכב נותן לי? לגמרי, hands free, תוכל להשתמש או דרך המסך מגע, או דרך ההגה, או דרך ה-voice recognition. שווה לציין שזה התחיל כבר באנגליה ואירלנד. תסביר לי, אני נוהג הביתה ועכשיו מתחשק לי הירמיאוט, תן לי דוגמה למשהו שאני אגיד ברכב. אתה נוהג הביתה ויש לך הגיג מסוים, או הפודקאסט המוצלח שלך, שאתה רוצה לשתף איזה הגיג ממנו, או איזה פרייז ממנו, פשוט אומר record, אומר את מה שיש לך להגיד, share, וזה אפילו משתף לך יכול לשתף לך לתוך הפייסבוק שלך, לתוך הטוויטר שלך, וכמובן לתוך הירמיאוט שלך. נשמע יפה. תוכניות שלכם לכניסה לשווקים בינלאומיים, אמריקה או שאר העולם? אז בעצם אנחנו עובדים כרגע על ההשקה הפורמלית בארצות הברית, שתקרה בזמן הקרוב.
עם ההשקה מתוכננים כניסה של content provider, של כל מיני פיגורות, גם גופי תוכן וגם אנשים אינדיבידואליים, וכמובן תשמעו על זה בהמשך. מה הדבר שהכי מפחיד אותך כשאתה מסתכל קדימה על הביזנס שלכם? אני לא חושב ששווה להגיד מה מפחיד, אלא מה מאתגר. השינויים שקורים 24/7 הם מאוד מאתגרים, ולכן יש לנו מחלקה שבאמת כל הזמן בודקת מהם השינויים, ורואים איך אפשר לעשות התאמות ל-Hear Me Out ולאן Hear Me Out יכולה להתפתח, ואני חושב שתמיד צריך להיות hands on, בייחוד בעולם שלנו. אז אתה מנכ"ל של חברה ציבורית, אל תבטיח, אבל תספר לי מה החזון, איך אתה רואה את עצמכם 5 שנים מהיום. אז החזון שלנו בעצם, Hear Me Out, זה communication, זה התקשרות בין אנשים דרך ה-voice. אנחנו רואים שרשתות חברתיות יצרו קצת ניכור בין אנשים, ואנשים מתכתבים או שולחים תמונות או וידאו, ובעצם לא מדברים. החזון שלנו הוא בעצם להחזיר את דרך ההתקשרות, את ה-communication, דרך ה-voice. ואנחנו רואים כאלה שמובילים איזה מהפכה, מובילים איזה דרך מסוימת, שבאמת אנשים התחילו לתקשר גם בעולם הווירטואלי, הדיגיטלי, באמצעות הכל. אז Hear Me Out מובילה מהפכה עולמית. בהצלחה לכם. תודה רבה. טוב, מה שבטוח כאן זה שהייתה לנו שיחה מאוד מאוד מדויקת. 3 דקות על השעון. יזהר, יש לנו כאן סטארט-אפ שהוא נראה על פניו לפחות די בשל. אכן כן, והוא גם בורסאי, נסחר בבורסה של אוסטרליה. הסטארט-אפ הזה הוא בעולם ה-B2C, Business to Consumer, והמשמעות היא שהוא מוכר שירות או מוצר להמוני אנשים באשר הם. אז זה לא מספיק שאתה, איתן, ואני מאוד נהנים מהמוצר, ואני באמת נהנה מהרעיון. צריך לוודא שמיליונים אחרים של אנשים נהנים ומשתמשים במוצר, ומורן אכן השתמש בפרמטרים הנכונים. הוא דיבר כאן על שימושיות, על engagement ועל מדידות מאוד מדויקות שמתכוונים לעשות, וזו בדיוק הדרך לגדל חברה כזו. אני אופטימי, כי הוא גם מאוד נחוש, גם מאוד יצירתי, והשירות לי אישית נראה מדליק, אז הלוואי. אבל נראה שאתה קצת חושש יותר בפן העסקי, זאת אומרת, הפער הזה באמת בין הרעיון לבין המימוש שלו. כן, וזו שאלה שעולה תמיד. תראה, יש דוגמאות קיצון, כמו סנאפצ'אט, אינסטגרם, חברות שהלכו כל הדרך לעולם ה-B2C, לא ייצרו באמת מודל עסקי אמיתי, אבל ייצרו ערך משמעותי לבעלי המניות. רוב החברות שאנחנו רואים כן צריכות לייצר גם מודל עסקי רווחי, וכאן יש לי עדיין חששות לגבי Hear Me Out. אני מקווה שהם ימצאו את הדרך באמצעות עסקאות כמו שמורן הזכיר, כדי לייצר הכנסות, לגדל חברה רווחית, ואולי מי ייתן גם חברה בינלאומית גדולה. אבל אתה יזם, אתה יודע לקחת סיכונים, אז בוא תתן לנו את השורה התחתונה. תגיד, לדעתך הסטארט-אפ הזה יצליח? הוא לא יצליח? קח הימור. בעולם ה-B2C הסיכויים מאוד קלושים. אם יש חברה ישראלית שיש לה סיכוי טוב לעשות את זה, Hear Me Out היא אחת מהן. יזהר, תודה רבה. ותודה גם לכם, ואנחנו נתראה באקזיט הבא.